הדקה שתמנע מכם כאבי גב בעבודה. כל מה שאני רוצה להסביר היום בעצם זה קשור לישיבה של שעות ארוכות מול המחשב. רוב בני אדם יושבים בצורה הזאת. אתם רואים שהגב שלי כמור והצוואר שלי יש בו קשת מוגברת, ואני כותב, וככל שאני מתעניין יותר במחשב, הראש שלי הולך עוד יותר ועוד יותר קדימה, שימו לב מה קורה לגב, הוא מתעגל. ההתעגלות הזאת יוצרת מתיחה כרונית בגב. התיקון לזה פשוט מאוד. קודם כל, אני עומד בשביל להתיישב יותר נכון. משם זה מתחיל. אחרי שאני עומד, אני מסובב את האגן אחורה, ממש ככה. זה יוצר פה קשת מאוד חזקה, הכי חזקה שאתם יכולים, לא להתבייש. אני מתיישב, עדיין יש לי קשת. רק עכשיו, כשאני מתיישר, כך שאני ב-90 מעלות, הנה הקשת נרגעה, עדיין קצת קדימה. זה המצב שאני רוצה להגיע. אם עכשיו אני כותב על המקלדת, תראו איפה הראש שלי הוא מעל בית החזה, מעל האגן, אין מתח מיותר, אין את ההתעגלות הזאת. התעגלתם ככה? אתם רוצים לתקן? אל תתיישרו ככה, כי אז אתם תיכנסו לבעיה בגב התחתון על ידי הלחץ הזה קדימה. איך כן מתיישרים מפה? קמים לרגע, מסובבים את האגן, מתיישבים מחדש. לשבת על עצמות הישיבה, הראש מעל בית החזה, בית החזה מעל האגן, זאת הצורה. ככה תמנעו לעצמכם בעיות של גב תחתון בעקבות ישיבה מרובה מול המחשב.